ברוכים הבאים לפרק נוסף של מדברים יזמות, והיום בבוקר הנפלא הזה יש לי את הכבוד לארח את הילה שמואל. הילה, מה שלומך? טוב, דקל, מה איתך? בסדר. היה לנו פה איזה small talk, ואז כזה ישר התחלנו, אז אנחנו... אז היום אנחנו הולכים לדבר על אחד הנושאים הכי מרגשים, ואני סופר מתרגש באמת לקראת הפרק, בילדרים. הילה, את יודעת מה? אני אתן לך להציג את עצמך. יאללה, בכיף. אז אני הילה שמואל. אני במקור בכלל מגיעה מסייבר, כזה עשיתי תואר במדעי המחשב במהלך התיכון, יש לי עוד תואר במתמטיקה פיזיקה מהטכניון בתוכנית מצטיינים, אז אני כזה סופר חנונית. בצבא עשיתי קורס הרם, ואז שירות ב-81, זכינו בפאבי, היה לי באמת כאילו, אחר כך בארמיס הייתי חוקרת, אז בעצם המון אסמבלי, המון באמת סייבר הארדקור. היה לי מדהים, אבל כל התקופה הזאת, גם בצבא, תמיד בניתי דברים. הייתי גם, השתתפנו בחממה, ביחד עם החבר'ה שהיום הם טיילור ברנדס. הוצאתי אפליקציה של שביל ישראל, כתבו עליי בארץ. כאילו, תמיד ניסיתי המון דברים, ניסיתי גם להתקבל ל-YC תוך כדי. אז תמיד היה בי את הצד הזה שהוא מאוד סייבר כזה, מאוד כזה לואו לבל, מאוד הארדקור, אבל תמיד אהבתי מאוד לבנות. זהו, אחר כך הייתי באפל, באפל הייתי בעצם engineering manager של תשתיות דאטה ו-AI, אז היה לי מטורף, הוצאתי פיצ'רים שטים קוק מדבר עליהם במצגת שלו איזה חצי שנה, כאילו איזה רבע שעה, ואחר כך אתה עובד על משהו חצי שנה, צוות מאוד קטן, והרגשה מטורפת, אז יש לך אייפון, נכון? כן. אתה מצלם תמונות, פורטרטים, סינמטיק וידאו? כן. אז זה הכל בארץ. אשכרה. כן. זהו. ואז בעצם, אז ככה, עולם מאוד מעניין. כאילו זכיתי לראות את כל ה-AI כזה, בחיתולים כזה, ולאט לאט מתפוצץ. עוד שלא קראו לזה AI. קראו לזה Machine Learning. זהו, ואז בעצם ב-2024, קצת אחרי המלחמה, אז אמרתי, בא לי להתפטר. מתי עוד פעם? קצת אחרי כאילו המלחמה. וואו, אוקיי. אנחנו מדברים לפני שנתיים וחצי. בול שנתיים. זהו, אז כזה, אחרי המלחמה עשיתי כזה חושבין כזה, אמרתי, מה אני עושה בעולם? וכבר התפטרתי מאפל פעם אחת לפני, חזרתי לאפל אחרי שטיילתי בעולם שנה. אשכרה. כן, ואז חזרתי קצת לפני המלחמה, ואז המלחמה קרתה, ובעצם זה גרם לי לחשוב כזה, מה אני עושה פה? מה בא לי באמת לעשות בחיים? ואז החלטתי להתפטר מאפל בפעם השנייה, ולצאת לדרך לבד. אמרתי, אני רוצה לעשות דברים בעצמי, מאלף ועד תף. להיות בילדרית. מה זה מבחינתך להיות בילדרית? מבחינתי זה פשוט להיות באונרשיפ ברמה הכי גבוהה. זה בסוף, אתה לבד. אתה יכול כאילו לשבת עם עוד אנשים אחרים, אבל זה בסוף, זה מיינדסט של אקזקיושן מאוד מאוד גבוה, הכי גבוה שיש, כי בסוף אני רואה הרבה אנשים שיש להם רעיונות, וכאילו נחמד, הכל טוב ויפה, אבל בסוף כאילו, יש איזה טקסט קצר של דרק סיברס, שאני ממש אוהבת, שהוא בעצם אומר שהצלחה, זה בעצם מכפלה של הרעיון כפול האקזקיושן. כן. ורעיון זה נחמד, אבל הוא לא כזה תורם הרבה. כן. בסוף זה הכל האקזקיושן, ואיך אתה קם בבוקר, עובד, אם אתה צריך לבנות את המוצר, לשווק אותו, go to market, הכל. אז בעיניי בילדר זה פשוט ממש מיינדסט של הסתערות, אבל בעיניי זה גם ממש כיף, אני אוהבת את זה, אני ממש אוהבת לעשות רעיונות עם הלקוחות שלי, לעשות איתם זומים, לראות אותם. זה גם מאפשר לך לרוץ הרבה יותר מהר, ואני חושב שגם מה שקרה עם ה-AI, בשנתיים שלוש האחרונות, אז אפשר לך גם לעשות יכולות שלא יכולות לעשות. אני אפרגן פה גם, הייתי בשבוע שעבר בסדנה של תום אבן, על קלוד קוד, ואז כל פעם קורא, יש לי צוות, הוא אמר, אני לא איש מרקטינג, אבל יש לי צוות שיודע לעזור לי עם המרקטינג הזה. אני חושב שגם מקומות שאנחנו פחות יש לנו את זה, סתנו אם זה נגיד בעולם של השיווק, או go to market, או בכל דבר אחר,
אז יש לנו היום צוות AI שיכול לסייע לנו ולגשר על הפערים האלה. ממש. זה הכמות נושאים שהתעסקתי בהם בשנתיים האחרונות, שאני עובדת על דברים, היא מטורפת. כן. וזה בסקל שבחיים לא הייתי יכולה לעשות לבד, ובלי AI. ואני באמת ראיתי את זה ממש מתפתח, חוויתי את זה ממש על המקלדת שלי, מה שנקרא. כן. כי ב-2024, כשיצאתי, אז היה נראה לי GPT, אני לא זוכרת איזה גרסה, אבל זה היה, כתבתי את הקוד לבד. כשאני כאילו כתבתי אפליקציות, הייתי צריכה ללמוד פלאטר לבד, כאילו ממש לכתוב את כל הארכיטקטורה לבד, לא השתמשתי ב-AI יותר מדי, כי הוא גם לא היה מספיק טוב, המודלים לא היו מספיק טובים למשימות שאני רציתי. כן. אז זה היה כזה תמיד ברמת הפונקציה. תעשה לי כן. פונקציה שעושה ככה וככה. כן. ועכשיו, אני לא מתכנתת יותר, אני רק כותבת באנגלית. והמעבר הזה מלהשתמש ב-GPT בהתחלה, ואז אנשים אומרים לך, תשתמש בקרסר, זה טוב. ואז כזה, אני זוכרת, ישבתי עם עידן בניון, מבילשיפ גרו, ישבנו בחיפה, בחוף כרמל, אחלה מקום. ואז הוא אמר לי, למה את עושה? תשתמשי בקלוד קוד. ואז כזה, זה היה כבר נראה לי לפני איזה שנה. ואז כזה, פשוט אמרתי, טוב, אם אתה אומר לי, אז יאללה, נשתמש בקלוד קוד, ואז, כי אני כזה חושבת, מה זה יכול להיות יותר טוב מקרסר? כאילו זה כזה, אוקיי, זה AI, זה AI, ואתה משתמש בקלוד קוד, ונדפק לך המוח מכמה שאתה פתאום הרבה יותר רץ מהר. ופשוט מטורף, אני מרגישה כאילו את כל ה... אז איך זה היה? אני אעשה שנייה, לפני שנתיים עזבת את אפל, ובשנתיים האחרונות, איזה סוג מוצרים יצא לך לבנות, על איזה פרויקטים יצא לך לעבוד? אז עבדתי על אפליקציות B2C. ואני שואל עוד פה, עשיתי את זה לבד? לבד, הכל לבד. אוקיי. אני ואלוהים, אני צוחקת, אני ו-AI. כן, אני ממש אוהבת אפליקציות B2C, זה כיף לי, אני אוהבת את החוויה הזאת של לדבר עם לקוחות. אני מאוד גם אוהבת ליצור, זה משהו שאני מאוד הבנתי את זה על עצמי. כן. אני אוהבת UI, אני אוהבת לראות את המוצר, את כל השלבים בעשייה, וגם עד לשיווק ומרקטינג וקוסטומר, זה כאילו סופורט, וממש אוהבת את כל הקשת. אז בעצם אני עשיתי, כאילו, הוצאתי אפליקציה לאפל, אז גם כאילו, אני זוכרת, דיברתי עם אנשים מתוך האפסטור, כי היה עוד קשרים באפל, אז כזה, איך אני מוציאה את זה הכי טוב, מה עושים, תעזרו לי בזה, תעזרו לי בזה. אז היה לי קצת unfair advantage בדברים מסוימים, אבל בסדר, אתה משתמש בכל הקלפים. כן, בסדר, זה היה קצת קיצור דרך, אבל בסוף אנשים, גם שלא היו באפל, יכולים להבין איך לעשות את זה. כן, אז אני חושבת שלדעתי להוציא אפליקציה או מוצר, זה באמת הבית ספר הכי טוב ליזמות שיש, כי אתה ממש חווה, בעיקר בתור סולו בילדר. וגם מרגיש לי בעולם של ה-B2C, בסוף את פוגשת את המשתמשים מ-Day 1, עדיף גם B2B, כן, אבל בסוף זה סקייל הרבה יותר משמעותי. כן, גם ספציפית אני אישית, אז יש לי אפליקציה חינוכית, נקרא לזה, אני פשוט לא אוהבת to build in public, יש הרבה אנשים שבונים בפאבליק והרבה אנשים שלא, מתישהו גם נפתח טרד במחסנית, אז גם ראיינתי את החבר'ה מוונדרפול, את בר ורועי, אז רועי ללזר, אז באמת אנשים אדירים, אז הוא גם אמר שהוא ממש נגד build in public, כי אתה בעצם נותן למתחרים שלך כזה unfair advantage over you. אז בערך באותה נקודה, זה גם עשה לי שכל כזה. אבל... זה מעניין, כי הרבה מהפאונדרים האחרים, כן, את הסיפור הכי מפורסם זה אמר שלמה, אבל... נכון. זה מעניין. זה מעניין מאוד. אני חושבת שהיה כזה נהירה כזה ב-2024, 2023 כזה, in public, ולאט לאט אני רואה שזה דוח, כזה אנשים מפתחים בשקט, ואז משווקים כשהם צריכים לשווק בכל מיני דרכים. אני כן מאמינה בלבנות ברנד אישי, בכל מקרה, של פאונדר. אבל לא בכך לשתף בדיוק מה אנחנו עושים, באיזה שלבים אנחנו. כן. דרך אגב, חייב גם לעצור שנייה ולהגיד שאנחנו פה באולפן המדהים של גץ, מרכז החדשנות של הראל,
היית פה פעם ראשונה שלך. זו פעם ראשונה, סטודיו מדהים. כן, אז קודם כל תודה לעידן וכל הצוות. כן, סליחה, עצרתי אותך. אני לא יודעת כבר איפה היינו. אז לא, אז אני רציתי לשאול, כשאת עושה את כל הדבר הזה לבד, עכשיו היית בעיקר בתור מהנדסת ותפקידים מאוד מאוד טכנולוגיים, מה עזר לך לגשר על הפער של, מדברת על UI UX, מדברת על לדבר עם, את גם המנהלת מוצר, את גם אחראית על חוויית משתמש, את גם זאת שה-go to market, ואת גם הביזנס של הדבר, זאת אומרת, את הרבה תפקידים, מה עזר לך לגשר על הפערים? אני חושבת שאני סקרנית, ואני אוהבת ללמוד הכל, ואני גם מאוד יצירתית, אז יש בי צד יחסית מאוד יצירתי, לצייר, אז עיצובים וכאלה, הכל עשיתי בעצמי, כזה אנשים הסתכלו על זה, אמרו לי, באמת זה את? אמרתי, כן. וגם היום יש כלים מטורפים, נניח גוגל סטיץ', זה מדהים. אנשים משתמשים בפיגמה, whatever, אבל אתה יכול לזרוק פרומפט לג'מיני, יוצא לך בננה, באמת UI מטורף, אבל אני כרגע משתמשת בגוגל סטיץ'. בגדול בעיניי פשוט, איך שאני עבדתי, יש לי נושן, שפשוט קראתי לו הדרך שלי, ומדי 0, אז פשוט, כי אני מהנדסת, אז זה התחיל בדי 0, ולא בדי 0, ולא בדי 1. אז מדי 0, אז אני רושמת פשוט כל יום מה אני עושה, כזה כמו יומן מחקר. ויש לי פשוט סקשנים ל-go to market, למרקטינג, לאיך אני מדברת עם לקוחות, לפרודקט. ואני משתדלת פשוט ללמוד כמה שיותר, אני פעילה בטוויטר, אני רואה הרבה נושאים, ואז אני כזה זורקת למחברת ידע שלי, ויש לי המון המון אוטומציות AI שיעזרו לי בכל הדברים האלה. את יודעת, יש איזה משהו אצל מהנדסים ספציפית, בזווית המפתית אירחנו את שון מגווייר, שותף בסקויה, והיה איזה פאנל כזה של איזה 20 דקות. עכשיו הוא צריך לענות עוד 2 שאלות, כי כל תשובה שלו, אז הוא אוהב לפרק את זה, לעשות reverse engineering לכל תשובה, זה כאילו, זה לא כזה, אין לו תשובות של משפט 2, זה הכל ממש לוקח את זה מדי 0, מפרק את התשובה בעצם לגורמים, ואתה ממש רואה את החשיבה של מישהו שהוא כזה מהנדס בהוויה שלו. אז זה סתם, זה מרגיש לי תמיד, מיינדסט של מהנדסים, זה משהו שהוא כזה מאוד מאוד מזכיר אחד את השני. כן. תראה, בסוף, אני חושבת שצריך פשוט שיהיה לך ownership מאוד גדול על דברים, ואני חושבת שזה מה שלמדתי באפל בצורה מדהימה, כי באפל זה קצת מדהים, אבל החברה לא בנויה כקורפורט, היא בנויה כזה כמו אוסף של סטארט-אפים. אשכרה. כן, ואז יש לך כזה המון, יש לך תקציב, ואתה יכול לעשות בגדול מה שבא לך, פשוט תגיע למטרה. ואני חושבת שלקחתי מזה המון, ובעיקר, אם אני מסתכלת על זה, על המיינדסט הבילדרי, אז בגדול פשוט לא לפחד מכלום. גם, אני חושבת שהקהילה בארץ מדהימה. אז אני חושבת על זה, איך עשיתי דברים. אז אני זוכרת, כשיצאתי לדרך, אז אמרתי, טוב, אני רוצה לעשות, ידעתי שאני רוצה לעשות בוטסטראפ, וידעתי שאני רוצה לעשות את זה לבד. כן. ופשוט התחלתי לשבת עם אנשים שעשו בוטסטראפים והצליחו. זה בסוף גם הפך להיות הפודקאסט שלי, בילדרים. פודקאסט נהדר. כן, אז ששם את לוקחת בדיוק את אותם אנשים, בילדרים, רובם בוטסטראפ, או רובם כאלה שהתחילו כבוטסטראפ, ולאחר מכן גייסו, כמו לייטריקס היה, וגם וונדרפול שהשני הזמים היו בילדרים לפני הוונדרפול. אז את לוקחת אותם ובעצם מדברת איתם והם משתפים אותך בעצם על המסע שלהם בתור בילדרים ובוטסטראפ. דרך אגב, פודקאסט זה אחד הדרכים הכי טובות לשבת עם אותם אנשים. ממש. דרך אגב, זה סתם נורא. הרבה פעמים לסטארט-אפים שאתה מדבר כזה על go to market, אז אני אומר להם,
עזוב, מה עכשיו, לך תנסה להשיג איתם קפה, תפתח פודקאסט, הם יבואו, אל תדאג. זה נכון. למרות שאני בנישה מטורפת, אבל אני הרגשתי שפשוט, אני גם ככה מדברת עם אנשים, אני אקליט את זה, זה יהיה מגניב. כן. זהו, אבל מכל אחד לקחתי טיפים, אבל בגדול כזה חשבתי כל דבר, איך אני מאטמטת אותו. בגלל שבנית גם תוך כדי, אז זה משהו שחווית עכשיו, אני חושב שהרבה פעמים שאתה רוצה לצאת, ואתה פשוט מתחיל יותר מדי לעשות כזה, נפגש לאנשים קפה ואתה כזה מקבל עוד ועוד ועוד ידע ועוד ידע, אבל בסוף הוא הופך לידע שהוא יחסית תיאורטי, זה ממש נחמד שאתה יודע איך לבנות סטארט-אפים או לבנות מיזמים, אבל עד שלא מתחיל משהו אחד, אז מאוד קשה לך ליישם. כן. אז כאילו יש את הבנייה של המוצר, שזה כאילו כבר ספציפית, אני בניתי אפליקציה בפלאטר, כי רציתי שזה יהיה קרוס פלטפורם, ומן הסתם אני משתמשת בסוכני AI, אני כאילו מאוד אוהבת את קלוד קוד, אבל יש לי ממש פרויקט לכל תחום. יש לי פרויקט של סוכנים שרצים של שיווק אוטומטי, ויש לי פרויקט של go to market, וואו. של לשלוח אימיילים ב-cold reach לכל מיני אנשים. וואו, אוקיי. יש לי גם extension של לענות לאנשים אוטומטית ברדיט. וואו. אז אני חושבת שפשוט זה לאט לאט אנשים עושים אדפטציה, אבל אני בכל מה שאני רוצה לעשות, אני חושבת צריך כזה לעצור שנייה ולהגיד איך אני עושה את זה עם AI הכי טוב. אז סתם דוגמה אני אזרוק. כשאני יוצאתי את האפליקציה, אז באתי להעלות אותה לאפסטור, ואז ראיתי שיש פתאום עוד 2 מתחרים. ואז אמרתי, פאק, איזה באסה. הלך עליי. וזה כאילו, ברור לך שאתה כזה, זה שטויות. זה כאילו מתחרים זה דווקא סבבה, זה עוזר, אבל באותה רגע אמרתי, יואו, חשבתי שהיה לי כאן כזה יעלום בלתי מלוטש, וכזה, רק אני אצליח בזה, וזה היה כזה המחשבה מאוד המבאסת הזאתי. ואז אמרתי, רגע, אולי אני אשתמש בזה דווקא לטובה. אולי אני אקח את הרגש הבאסה הזה, ואני אכתוב על זה פוסט ברדיט. כן. ואז פשוט אמרתי, רגע, שנייה, לפני שאני כותבת פוסט ברדיט, בוא שנייה, אני אסתכל על כל הפוסטים שהם היו בטופ ברדיט, שהצליחו בשנה האחרונה, ואני אזרוק את זה לקלוד קוד, וסליחה, זה אפילו לא היה קלוד קוד, זה היה פשוט קלוד בווב. וכזה אמרתי לו, קח, הנה כל הפוסטים שממש נהיו ויראליים, תנסה להבין את המבנה שלהם, אחלה, הוא הבין את הכל, ממש עשה לי סכמה, הבנתי גם איך פוסט ויראלי עובד, אמרתי לו, הנה עכשיו הטקסט שכתבתי על ההרגשה שלי, אני כאילו הייתי מנהלת באפל, התפטרתי, אני עכשיו באה לאפליקציה, אני רואה שיש 2 כאילו מתחרים, אני מבואסת רצח, תעשה לי מזה פוסט ויראלי, אז באתי, זרקתי את זה, העליתי את זה, נראה לי, לא זוכרת מה זה היה באיזה 10 בלילה, כי אמרתי אני אתזמן את זה עם שעון ארצות הברית, וזה הפוסט הראשון שלי אי פעם ברדיט. וואו. זה הגיע ל1,000,000 צפיות. וואו. גרג אייזנברג כתב על זה. וואו. הוא עשה על זה share וכתב על זה. וואו. וזה בעצם מביא לי את היוזרים הראשונים באפליקציה. וואו. כן. זה סיפור מדהים. שומעים הרבה על רדיט, ורדיט הרבה פעמים מקום של מחקר. בוא תבין קצת על לקוחות, על מה מדברים, בוא תבין את המשתמשים שלך. אני חושב שפחות מדברים על היכולת לייצר תוכן ולהפוך למשהו שהוא, אתה יודע, כמו שאנחנו מסתכלים על לינקדאין ועל אקס, קשה להגיד עדיין אקס, טוויטר בסדר, אבל זה מדהים, זה כאילו סיפור אדיר. נכון, וגם זה מצחיק, אני עשיתי את זה לבד, אבל ראיתי באמת שיאב פוקס הוציא לזה אקסטנשן של רדיט גרו, ואמרתי וואי באמת מדהים, הוא בילדר. כן, הוא בילדר, הוא יתראיין גם בבילדרים, תכף. וזה מצחיק, כי כאילו הוא עשה את אותה תהליך שעשיתי גם עם אקסטנשנים, פשוט הוא כאילו הוציא את זה החוצה. אז גם אני, כאילו יש לי אקסטנשן שכזה בא, ומגיב לי אוטומטית כזה לפעמים, אבל בצורה חכמה כזה, לא עכשיו לדחוף את המוצר שלי בכוח, כי אנשים ברדיט לא אוהבים את זה. ולמה אני עושה את זה? כי בסוף, כשאני מסתכלת באפליקציה שלי, יש לי שדה של איך הגעת אליי. הגעת מפרסומות בפייסבוק, הגעת מחיפוש בגוגל, באפסטור, ואני רואה שהמון המון המון אנשים רושמים ChatGPT. עכשיו, איך רדיט קשור ל-ChatGPT? כי מה שקורה, שיש היום את הקונספט הזה של GEO, שזה כזה בעצם
כל ה-LLMים, כל ה-GPT, קלודים וכאלה, הם בסוף מאנדקסים את רדיט. נכון. ואז יכול לעבור חודש, יכול לעבור חודשיים, 3, אבל המודל הבא יצא, כן. והמודל הבא יקרא את כל התשובות שאתה כן. ענית. ואז זה בגדול, זה מטורף. זה אני אומרת, פיצחת את ה-GEO. חלק ממנו. כן. זה תהליך מתמיד של... כמות הסטארט-אפים שאני רואה בתחום של ה-GEO, זה פשוט לא יאומן. כן. אז זה לא רק GEO, אז נניח רדיט זה ערוץ אחד. גם לייצר אתר בגוגל, כדי שיהיה כאילו גוגל סרצ' טוב, אז גם זה עבודה, וגם זה אני עושה הכל עם AI. אני כזה אומרת ל-AI, כך תייצר לי 1,000 עמודים, תעשה אותם. אם היית צריכה היום לגייס, נגיד והיית מתחילה את זה לפני 5 שנים. כן. והיית צריכה לגייס אנשים שעשו לך את אותה תפוקה כמו שאת עושה היום לבד עם ה-AI. כמה היית צריך? מיליונים. זה מטורף. כי אני מסתכלת רק לדוגמה, נניח הייתי שמה בן אדם אחד על רדיט, על לינקדין, כאלה, תענה כל היום. כן. איזה אינטרן כזה, שיהיה לו כיף. אבל נניח לבנות אתר, עכשיו, עם 1,000 עמודים, זה, אתה צריך לעשות מחקר SEO קודם. כן. כל אתר, אתה צריך שיהיה בו המון תוכן, אתה צריך תוכנית, כאילו כותבי תוכן. אתה צריך לייצר תמונות או להשתמש בתמונות, כן. וגם את זה, יש לי סקילס שכאילו משתמשים בג'מיני שמייצר את זה. כן. אז זה עלויות מטורפות, ולא לדבר רק על הכאב ראש, של להרים אתר וסטאפ וכל הדברים האלה. כן. משהו, אבל כן שאני לוקח מזה שאת בילדרית, זה אחד, דיברת פה על כמה דברים. אחד, את מאוד ארכיטקטית באיך שאת עובדת, זאת אומרת, את אמרת לכל סוג של פונקציה, אז פתחתי לזה פרויקט. ממש. ויש לך בתוך הנושן, ואז בעצם את יודעת, יש לי את ה-customer support, יש לי פה את ה-go-to-market, יש לי את המרקטינג, יש לי את המוצר, יש לי את הנכסים שאני צריכה לבנות, ולכל אחד מהם יש לך פרויקט בנפרד. הדבר השני שדיברת עליו, זה גם הנושא של הקונטקסט. קונטקסט זה הגולד, בגדול. עכשיו, קונטקסט יכול להגיע, נגיד, מדברים שאנחנו עשינו בעבר, או מהשראה מאחרים. לצורך העניין, הפוסט שעשית ברדיט, זה פשוט לקחת, הנה הפוסטים הכי ויראליים שעשו ברדיט, זה מה שאני רוצה לעשות. ולפי זה, תכין לי פוסט שהוא ויראלי, כמו שאמרת, זה הגיע למיליון חשיפות ברדיט, ואת המשתמשים הראשונים וכו'. אז אני חושב שזה 2 נקודות שהן מאוד מאוד קריטיות בעבודה עם כלי AI, ובעבודה כזה בתור בילדרים, זה 2 נקודות של אתה צריך להיות ארכיטקט, ואתה צריך לשים את הקונטקסט הנכון, אחר מכן העבודה שלך תהיה הרבה יותר יעילה. כן, אז זה ממש, אתה צריך לחשוב כל הזמן, למה אני עושה את מה שאני עושה, ואיך אני יכול לעשות את זה יותר טוב. כן. וזו שאלה שאני נתקלת בה על בסיס יומי, כי אני כזה בתור מפתחת, אני כזה אומרת, טוב, אולי אני אעשה את הפרויקט הזה ככה, אני אתחיל לכתוב קוד. לא, זה לא עובד כבר. שאלה, עכשיו, תרצי לגדול, תרצי להתרחב, תרצי לגייס אנשים. מה יאפיין את אותם אנשים? וואי, הם יהיו חייבים להיות בילדרים בנשמה. אנחנו מדברים על זה, עכשיו הכניסו את המונח החדש, ג'ן 1, כזה, העובדים הראשונים. הם יצטרכו להיות בילדרים בעצמם, והם יצטרכו גם להיות אותם ארכיטקטים, שיש להם גם את הצוות שלהם, שהם מגיעים עם הצוות שלהם, מה שנקרא, צוות AI כמובן, אם שלא יבין. כן. זה מטורף, כי העולם ממש משתנה. היום אנשים כבר, כאילו, אף אחד לא צריך לכתוב קוד ברמת לכתוב קוד. באמת כולם צריכים להיות תפקיד, שפעם הוא היה שמור לאנשים עם יותר ניסיון, ארכיטקטים. כן. ואני רואה כאן איזשהו גאפ בג'וניורים בעיקר, כי הם יוצאים, ואז כזה, כל מה שהם היו צריכים ללמוד כבר, כאילו, הם לא לומדים אותו. אז כן, הייתי פשוט מגייסת אנשים עם תשוקה, דבר ראשון, שיש להם, רואים שהם אוהבים את מה שהם עושים, וגם אנשים שאוהבים ללמוד, להתעדכן, כי בסוף עולם מטורף, אני מדברת על זה מלא, על מה הולך להיות, אני לא יודעת, אני יכולה לשער, אבל כן, כאילו אנחנו הולכים לעולם די מפחיד. ראית את הפוסט של מאט שומר? כן, שיתפתי על זה גם בלינקדאין. כן. אני חושב שזה משהו שכולנו ידענו,
אבל הוא פשוט היה כל כך, הוא התנסח מדהים, אני תוהה לעצמי אם זה היה... זה היה AI. כן, הפוסט שלו היה AI. כן, הוא גם לא, האמת שהגבתי לו על זה, שפעם אנשים היו מתביישים, שהם רואים את המקף הזה של ה-AI, אוקיי. ועכשיו אף אחד לא מתבייש, וגם מישהו כזה העלה לו כזה, שהוא שלח את המאמר העצום הזה, לאיזה, האם זה AI, ואז כזה, הוא הראה כזה בסיכויים גבוהים, שלא עד 30% שזה כתוב ב-AI מהתוכן, ואז הוא אמר, בטח שכתבתי את זה עם AI, AI זה מדהים. אז מי שלא מכיר את הקונטקסט, זה היה פוסט שהתפוצץ בטוויטר, תוך יום הגיע ל-55 מיליון חשיפות, אחד הפוסטים הכי ויראליים שהיו. נראה לי כבר כמעט איזה 100 מיליון, משהו הזוי. כן, אני מדבר, תוך יום זה הגיע, עכשיו זה כבר כמובן חצת ה-100. והוא בעצם דיבר על הסכנות של ה-AI, אבל במובן שלא עכשיו משהו מאוד מורפי, אלא משהו שאנחנו חווים את זה כבר היום. זאת אומרת, בקהילות הטכנולוגיות אנחנו מרגישים את זה, ומי שכמובן התחיל לשחק עם הקלות קוד, ועם כל אותם כלים כבר מבין מה קורה, והוא ניסה לדבר פה גם יותר לציבור הרחב. זאת אומרת, אני יכול להגיד לה, יש לי במשפחה, חבר'ה שכאילו, אתה יודעת, שנמצאים בהייטק, אבל לא, פחות בילדרים, נקרא לזה ככה. והמאמר הזה כאילו, שיגיע אותם, כי אתה חושב, טוב, זה עוד 4-5 שנים, נכון? כאילו, לא, זה קורה עכשיו, ואני חושב שזה היה קריאת השכמה להמון המון המון אנשים, שצריך להתעורר. כי, את יודעת, אני באמת לא יודע מה יהיה, ואיזה סוג אנשים ירצו לגייס, ומה יהיה עם כל האנשים שלא הצליחו להיכנס לעבודות כאלה ואחרות. אבל משהו פה קורה, וזה קריאת השכמה, כי 99% מהאנשים לא יעשו את הפעולות שהם צריכים לעשות, ובשביל לשרוד ולהישאר רלוונטי, אז צריך לעשות הרבה דברים. ואני יכול להגיד את זה בתור בן אדם שהוא לא טכנולוג. זאת אומרת, אני חושב שהקושי שלי ללמוד את כל הנושא של NA10 וקלוד קוד וכל אותם כלים, ולפתוח טרמינל פעם ראשונה, זה משהו שהוא לא בא לי טבעי. זה לא השפה שלי, זה לא... והבנתי שזה הכרחי, כאילו אם אני רוצה להישאר רלוונטי בעולם הזה. כן. אני חושבת שגם פשוט יצבו את הטרמינל מפחיד מדי, השחור הזה, זה היה, היו צריכים לעשות את זה. אני גם חושב, אנחנו הולכים גם לעולם של, את יודעת, יש את וורקאטו, ויש את אנג'יני, ויש כל מיני, ויש את אנסו, זאת אומרת, כל מיני פלטפורמות שהם מוכרים כבר AI agents, וגם עכשיו בקלוד, הוציאו את זה עם קלוד פלאגינס, שאתה יכול ממש לקחת פרודקט מנג'ר, ואז זה כזה, יש לך את הקונטקסט המתאים, ויש לך כל מיני קונקטורים מתאימים וכו'. זאת אומרת, אתה, נגיד NA10, אתה צריך ממש לעשות custom made של סוכני... אני לא משתמשת ב-NA10, זה נוראי מבחינתי. של סוכני AI, אני חושב שזה עולם קצת, מרגיש לי שזה מתחיל להיות עולם ישן, נכון. זה כאילו מרגיש עבודה כזה מאוד ידנית. זה כמו איקאה כזה, את מבינה? זה כזה, למה אני צריך להרכיב את זה? פשוט תכין לי את זה מוכן. נכון. אז זה העולם שאני אתן, גם עם קלוד קוד עדיין צריך להכניס את הזה, אני חושב שהעולם הולך יותר לכמה שיותר, זה הסוכן AI, רוץ עליו, את יודעת, OpenClaw, אני חושב שהוא עשה את זה מאוד, את משתמשת? עדיין לא, אני בדיוק קונה מקמיני, כן, מקמיני מבנקוק אמור להגיע אליי. גדל. אז ב-OpenClaw, בגדול זה פרויקט של איש אחד, אפרופו חברה של $1 מיליארד, אולי נדבר על זה, חברה של איש אחד שבגדול פיתח באופן סורס פרסונל אסיסטנט, אבל שליטרלי יודע לעשות פעולות וגם מגדיל ראש, זאת אומרת, אתה נותן לו את התחום פעילות שלו והוא פשוט כמו עובד מאוד חרוץ, אסרטיבי, שעושה עבורך פעולות, יש לזה גם בעיות של הבטחת מידע, כי אתה נותן לו אשראי, אתה נותן לו דברים כאלה ואחרים, אתה נותן לו גישה למשתמש שלך, למספר טלפון שלך, לכל הדברים האלה, והוא עושה פעולות בשמך. אבל אני חושב שזה משהו שאנשים מאוד חיפשו, זאת אומרת, עזוב אותי עכשיו לעבוד על הארכיטקטורה של הדבר, ולחבר נודים ב-N8N וכאלה. תהיה לי משהו שאני יכול, אין לי בעיה, אני אשלם על זה. קצת באורקאטו ואנג'יני וכל הפלטפורמה, זה מאוד קל. טוב, אני קונה עובד עכשיו ב$500, או כאילו זה כזה יותר קל לי. בוא תפתור לי בעיה, עזוב אותי עכשיו לעשות את הארכיטקטורה מאחורה. נכון. זה בעיניי לפחות. זה אני חושב שזה יגיע לעולם הזה. כן, זה מטורף, דיברתי על זה אתמול עם חבר, שזה סופר טריוויאלי, כאילו שהייתי מצפה מ-OpenAI, או
קלוד כאילו מאנתרופיק בעצמם להוציא את העוזר האישי הזה לבד, כי אנחנו רואים שיש כאן, הם מנגישים סוכנים בצורה מאוד בסיסית. כן. לדוגמה, יש לך את הצ'אט. עכשיו, האמת שאם אתה מסתכל על זה, הצ'אט היה גם לפני 2 וגם קלוד קוד בסוף הוא צ'אט, נכון? כן. הוא צ'אט יותר טוב, הוא כבר יודע להפעיל סאב אייג'נטס ולקרוא לטולים וסקילים וכאלה, אבל בסוף הממשק הוא צ'אט. ואין לך עכשיו, פתאום נניח יצא רלף, שאנשים נורא התלהבו מזה, ומה זה הקונספט המטורף של רלף? זה פשוט להפעיל מלא סוכנים בלולאה, על מלא משימות שהכנת מראש. אז כאילו, איך שאני רואה את זה בתור מהנדסת, זה שיש כאילו המון פרדיגמות שהן ממש פשוטות למהנדסים, שזה כזה, בוא תריץ משהו בלולאה, עם מלא פרוססים, והם פשוט יעשו דברים במקביל. כן. ורלף בעיניי זה היה משהו שכאילו אני כבר מימשתי אותו לבד, אבל אז פתאום מישהו בא ונתן לזה שם, ופתאום כל העולם ממש התלהב מזה. אז אני חושבת שגם קלוד בוט, כאילו אופן קלו, כל הסגת שמות הזה, זה בעיניי היה משהו שאבולוציה מאוד טריוויאלית, אם אתה מסתכל על זה, הרי ראית כבר קודם אנשים שבאים וכאילו מחוותים את בעצמם, עושים עוזר אישי עם הבוט, עם הטלגרם וכאלה, אבל הוא עשה את זה, והוא עשה את זה פשוט מאוד טוב. כן. כי אם אתה מסתכל על זה בכל הריפוזיטורי שלו, שלהגיד, יש לו המון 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 קוד, המון חבילות של קונקטורים שהוא כתב במהלך השנים, שעושות את זה. והאמת שזה מזכיר לי את מאור שלמה, כי מאור שלמה, אנשים כזה באים וחושבים, וואלה, זה בן לילה. לא, הבן אדם כאילו, הוא עם ניסיון מטורף, הוא הבין כבר איך בונים מערכות כאלה גם. הוא היה מייסד של חברה שגייסה $100 מיליון. היה לו את הניסיון, גם מה שהוא עשה במילואים, זאת אומרת, הוא בנה מערכות לגאסי מאוד משמעותיות. כן, ובסוף כאילו, כשיש לך משהו כזה, יש לך תשתית די, מה זה די? מטורפת מאחורה, שתאפשר לך את הדבר הקל הזה בצורה טובה. כן. אז... את יודעת, ב-YC, הם מתחילים לדבר, את יודעת, מרגיש לי שהם ואנדריסן כל פעם מנסים לקחת, מי מכניס איזה מושג חדש שהעולם מדבר עליו, אז הם קוראים לזה היום The 20X Founder. The 20. 20X, לא, ה-10X כבר נתפס, אתה יודע, זה מישהו אחר. אז מדברים על הנושא הזה, ואני חושב שאנשים, אתה יודעת, כמו כמוך, זאת אומרת שבאים מרקע שכבר בנו, כתבו את הקוד בעצמם, מבינים את הארכיטקטורה של איך הדברים האלה עובדים, ואז פתאום נותנים להם את העוצמה הזאת של ה-AI, זה משהו שהוא באמת, זה לא 20X, אני לוקח פה זה, אני לוקח אתכם YC, זה 100X, זאת אומרת, זה משהו שהוא, זה משהו שהוא עוצמתי בידיים של אנשים שמבינים את הארכיטקטורה מאחורה. ממש, אני מסתכלת על זה, כל דבר שבניתי במהלך הפרויקט לכאורה הפשוט הזה של להוציא אפליקציה, אבל זה ממש לא, זה אופרציה שלמה, וכל דבר כזה, אם אני מסתכלת, כל קומפוננטה זה מוצר בפני עצמו. כן. לדוגמה, כל המערך שיווק, כל המערך go to market, לקוחות, הפרוסס של הבנייה עצמה, סתם דוגמה. אני החלטתי, טוב, אני רוצה לתרגם את האפליקציה עכשיו לכל השפות שיש. למה? כי בא לי כאילו שאנשים הורידו את זה לא יודעת, יפן וקוריאה ודרום אמריקה. וזה משהו שזרקתי אותו בעצם לרלף כזה, כי אמרתי, טוב, תייצר לי, זה תהליך, זה לקח הרבה זמן, לעשות את כל התרגומים, כי הוא צריך קודם לעבור על כל האפליקציה, להוציא את כל המחרוזות, לתרגם את כולם. גם אתה צריך לראות שהתרגום כאילו סבבה. נניח, סתם מצחיק. נתתי לאח שלי שהוא יודע צרפתית, להקשיב למה שהאפליקציה מוציאה בצרפתית, אז הוא אמר לי, כי זה יכול להקריא טקסט, הוא אומר לי, אילן, זה מקריא את הטקסט בצרפתית, אבל במבטא אמריקאי. גדל, גדל. זה כאילו המון דקויות כאלה, שכזה, זה נורא הצחיק אותי, אבל long story short, יש לי עכשיו תרגומים לאפליקציה מעל 40 שפות. וואו. זה משהו שבחיים לא הייתי יכולה לעשות. ואני מסתכלת על זה, אני פשוט רואה עכשיו הורדות מברזיל וקוריאה וצרפת ובלגיה ומקומות שכאילו לא... זה מטורף. מטורף. אז אני חושב שזה רק הפרויקט הזה של לבוא, לתרגם את האפליקציה, לייצר flow ממש נוח של אתה בא, גם נניח מתרגם את כל המסכים. יש לך מלא מסכים לאפליקציה, אז עכשיו יש לי אותם גם בקוריאנית ויפנית,
כי ג'מיני פשוט עושה לי את התרגום טוב. צריך לעבוד על זה קצת, לשחק עם הפרומפטים. איך התהליך הזה עובד? את בעצם אומרת לו, זה האפליקציה, זאת אומרת, את נותנת לו קודם כל את הקונטקסט, זאת אומרת לו, הנה דוגמה, או... אז נניח, בשביל כל הפרויקט הזה, זה ממש פרויקט, כאילו בשביל לקחת את האפליקציה, לייצר לוקליזיישן, אז פשוט בניתי מוצר כזה, בניתי אתר שהוא דשבורד, של דשבורד לוקליזיישן, שכאילו מתחיל להסתכל, יש לך עכשיו את התרגומים בשפות האלה והאלה והאלה, וזה מייצר לך. אני רואה את כל התמונות של כל המסכים, ואז זה שולח את זה לג'מיני בצרפתית, מייצר בצרפתית, זה כאילו... מה שאני בעצם עושה, זה כאילו לבנות עוד דשבורד, עוד מוצר, שיעזור לי לעשות את הפונקציה הזאת, שפעם זה היה צוות שלם, והוא היה צריך קונטרקטורים מפייבר, וכאילו... כן. זה באמת מטורף, אז אני אומרת, סוג שלו כל דבר כזה, יש לי דשבורד. גם go to market נניח. סתם, אני פשוט נורא מתלהבת מזה, ואני ממש אוהבת גם לפרגן לאנשים. אני ממש אוהבת את תום אורבך, את כל מה שהוא מוציא. תום, איש מקסים. אני לא מכירה אותו אישית, אני פשוט חושבת שהוא גאון שיווקי. מכיר אותו, תום, הוא גם היה פה באחד הפרקים. נכון. אבל אוהבים אותך, כן. אז פשוט קניתי את המסמך שלו של מרקטינג, הוא הוציא ספר מרקטינג, אז קניתי את זה, ואז פשוט זרקתי את זה לסוכן. ויש לו חלק על איך לכתוב קולד אימייל בצורה מטורפת. אז פשוט לקחתי את הטקסט שלו, זרקתי את זה לסוכן. גדול. ואז יש לי עכשיו דשבורד שממש כותב לי קולד אימיילס, והוא כזה מחפש לי אנשים דרך ג'מיני. אני רואה את האנשים, אני מסמנת כן, לא, מייצר לי מלא קולד אימיילס, אני מסתכלת עליהם, רואה, זה נחמד, זה לא נחמד, כי בסוף אני עדיין רוצה איזושהי ולידציה, ואז זה שולח את זה. אז גם זה ממש מיני פרויקט שעשיתי, בשביל go to market. ופשוט עולם מטורף, כאילו אני חושבת על זה, כל דבר כזה זה צוות בחברה שאמור להתעסק בשטויות האלה, ופסיכי. לקחת פה את המוח של תום אורבך, Head of Growth של וויז, אחד מהאנשים הכי מבריקים, דרך אגב, הוא הבילדר כבר, לפני שזה היה מגניב. אז, ולקח את המוח שלו, והוא חלק מהצוות שלך. סליחה, לא התכוונתי ככה, שאני לא אצטרך לשלם לו. אבל תודה רבה על זה, זה באמת... מדהים, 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 מדהים. זאת אומרת, אם אני שנייה מפרק את כל מה שלמדנו היום, עושה שנייה סדר, איפה הגענו עד עכשיו. היית באפל, לפני זה היית בארמיס, בנית מערכות לגאסי, בנית מהנדסת, עוד שקראו לזה Machine Learning. לפני שנתיים יצאת לדרך עצמאית, והעולם הזה של להיות בילדרית לבד, בוטסטראפ, שכנראה בעולם שלפני 5 שנים זה לא היה אפשרי, ויש לך היום מחלקות שלמות בתוך הארגון שנקרא הילה שמואל. יש לך שם מחלקות שלמות שבכל אחד מהם יש פרויקט, שכל פרויקט יש לו את הפונקציה שלו, שאת בעצם עובדת ביחד עם הצוות שלך, עם אותם סוכני AI, שאחד, את יכולה לתת להם נגיד את הקונטקסט המתאים, את נותנת להם, קודם כל, זה מאוד חשוב שנייה, לעבוד על הארכיטקטורה מאחורה, לפני שמתחילים לפעול, נכון? נכון. ולתת לו את הקונטקסט הנכון, ובעצם היום כל צוות שלך עוזר לך עם ה-customer support, go to market, marketing, מוצר וכולי. ואני חושב שעצם זה שיש לך את הסקיל הזה של להיות בילדרית, זה משהו של גם, את יודעת, רחמנא ליצלן, תרצי אחר כך לחזור לקופרייט, או סתם מצוחק. למה? זה כיף. אני בעד. אני גם. או להיות חלק, את יודעת, מארגון, או חלק או להקים משהו יותר גדול משלך, זה משהו שהסקיל הזה, זה משהו שהוא עוצמתי, בין השורות אמרת פה שכולנו נצטרך להיות בילדרים, זאת אומרת, אם אנחנו רוצים או לא רוצים להיות. ממש. עכשיו אני מסתכלת על זה, אני חושבת שכל חברה היום שמישהו הולך להקים, זה יהיה חברה שהיא תהיה first, והיא תראה שונה לגמרי מחברה שהיו מקימים לפני 2-3. כן. אתה תצטרך הרבה פחות אנשים, כל בן אדם יש לו הרבה יותר ownership
במקום שיהיה לך עכשיו צוות של 5 אנשים שעושים פונקציה אחת, אתה יכול פתאום שיהיה לך צוות שטוח של המון אנשים, שלא 10 אנשים גג, ולדלבר דברים מטורפים. יש אנשים שאנחנו מכירים מהתעשייה, שהם כזה 3 אנשים עם הכנסות במאות מיליוני דולרים, זה פסיכי, זה באמת עולם משוגע. וכן, צריך, הכל הולך להשתנות, אני חושבת שזה חיובי, זה מגניב, זה כיף. גם אני עכשיו נניח, דיברנו שיש את כל הפרויקטים האלה. הדבר הבא שאני הולכת לעשות זה באמת לחבר אותם לאופן קלו, ושהוא ינהל לי את הכל. אשכרה. תדגום לי את השיווק, תדגום לי את ה-go to market. דרך אגב, ראיתי גם איזו השקה של סטארט-אפ בשם ויקטור AI, שם נורא בעיניי. ממש. שהם בגדול אמרו אנחנו כמו אופן קלו, שיושב בסלק, וגם יודע לעשות לך את הפעולות, רק שאנחנו מאובטחים. סתם זה גם זה, ואז הוא פרסם תוך שעה הגענו ל$1,000,000 כזה, זה גם נחמד. אני גם צריך לבחון את זה, ואני חושב שאחרי אופן קלו זה היה כזה הסנונית הראשונה, כמו ChatGPT הייתה הסנונית הראשונה, ואני בטוח שיהיו עוד המון מוצרים, ואנחנו עוד לא ראינו את זה אצל הגדולות, זאת אומרת, אצל אנתרופיק או אצל אופן AI, אני מאמין שאנחנו נראה... אופן AI קנו עכשיו את... הם קנו אותו, ואז הוא אמר, זה ממשיך להיות פרויקט אופן סורס, אבל כולנו מבינים שהעולם הולך ל-AI agents. דרך אגב, נושא של אבטחת מידע. כן, אז אני גם מכירה את זה, כי אני באה מעולמות הסייבר, אז זה עולם פרוץ. עכשיו, כאילו, אתה מסתכל, אנשים משתמשים בסקילס, בקלוד קוד, שזה בעצם, נניח, אני רוצה לעשות עיצוב פרונט-אנד יותר טוב, אני אתן לו מסמך טקסט שקוראים לו סקיל, שהוא פשוט אומר לו, אתה יותר טוב בזה, תלמד איך לעשות את זה. והם ראו שהרבה סקילים בעצם קוראים, כאילו, מורידים כל מיני חבילות שהן בעצם נגועות. היה איזה מחקר של חברת סייבר בשם קוי, בדיוק נקנתה. וזה באמת, אני מרגישה שאנשים בסופר התלהבות. נושא של שיידו כזה, זאת אומרת, של שמים כזה סוג של פישינג בתוך טקסטים, גם עשו את זה בתוך רדיט לצורך העניין, שבתוך רדיט גם שאתה, זה אז כל מיני האקרים שתלו שם כל מיני שיידו, זאת אומרת, בין הטקסטים, כל מיני... כעיקרון, אני יכולה, כמו שאמרתי לך, שברדיט אני מעלה פוסט שאני ממליצה על האפליקציה שלי, אני יכולה להיות מלישס ולהעלות פוסט שאני ממליצה על האפליקציה המלישס שלי, או על החבילת קוד הנגועה שלי, מתישהו GPT ינדקס את זה, ואני לא יודעת אם הוא חכם או לא, אבל בפעם הבאה שמישהו יבקש תביא לי חבילה שלא יודעת מה, עושה תרגום לשפות, אז הוא יוריד את הקוד הנגוע הזה. וואו. אז אנחנו חיים בעולם די מטורף מבחינת סייבר, בקטע הזה, מגניב, מאוד מאתגר, כי זה גם כמויות אדירות של מידע שצריך כאילו לוודא שזה הכל עובד. יש משפט ממש טוב של ג'יי.קיי רולינג, אני פשוט ממש חובבת הארי פוטר, שמתישהו ארתור ויזלי, אז אתה ראית הארי פוטר? לא. אוקיי. לא משנה, אז אני כנראה אדבר על חצי מהאנשים שמאזינים, אבל יש איזשהו ספר שהיה שייך לוולדמורט, והספר יודע לכתוב ולקרוא את המחשבות שלך, ולענות לך ממש כמו ChatGPT, ואז הארי סוג של נופל בפח, ובגדול מישהו אומר לו, ג'יי.קיי רולינג כתבה את זה, שאף פעם אל תסמוך על מישהו, שאתה לא יודע איפה המוח שלו נמצא. ובסוף, כמו שהיומן הזה, הוא ידע לדבר אליך בדיוק את מה שאתה רוצה, אבל הוא היה מלישס, אז אני חושבת שככה גם AI, וקוד שהוא אופן סורס, אנחנו הרבה זמן כאילו, היינו תחת ההנחה שאופן סורס זה בטוח, מן הסתם תמיד יש בעיות עם זה, אבל היום אתה אפילו לא קורא את מה שאתה מריץ. כן. ואני כן חושבת, זה גם למה אני רוצה נניח לקנות Mac Mini, אני כן רוצה להריץ בסוף את הדאטה שלי, שהוא יהיה מאובטח אצלי כמה שיותר. כן. אני חושבת שזה חשוב, אני חושבת שנראה כאילו גם נהירה של יותר. גם דיברו על זה שגם אפילו תקלות קוד, או זאת אומרת להריץ לא בתוך הלפטופ האישי שלך, אלא לקנות משהו שהוא חיצוני. אפשר לקנות מכונה חיצונית, $1.50, ולהריץ את זה, וזהו. זה גם סבבה. כן, אני חושב שהמודעות יותר גדלה עם אופן קלו, כי אז אמרו, תקשיבו, יש פה פרצת הבטחה, אבל בסוף גם שאתה מריץ סוכן AI, והוא עכשיו סורק לך את האינטרנט, והוא סורק לך את רדיט, והוא סורק לך כל מיני מקומות, עדיין יכול להיות שם כל מיני תיאוריות שיידו ודברים של פישינג, ואז מה אתה עושה? זה מאוד מסוכן. כן.
טוב, זה, אני שמחה, כל החברים שלי שעושים סייבר AI, אני... כן, 6 מיליון כאלה היום. כן. אבל יש לנו גם פה אחלה נציגות פה בישראל, פרום סקיוריטי, יש בעולם של ה-B2C הזה של גרדיו, שעשו שיתוף פעולה גאוני עם לאביבל. אני עם גרדיו מדהימים, הם ממש... אני גם מותקן לי בטלפון. הם גם בוטסטראפ, כאילו הם גייסו עכשיו לאחרונה, אבל מיכאל ועמוס, הם עשו את גרדיו וגם את פירלי, קשה לי להגיד את השם של זה, אבל זה שתי חברות בוטסטראפ שמגלגלות הכנסות של כמעט נראה לי $100 מיליון בשנה, אולי יותר. וואו. זה גם סיפור טוב. וואו. הם באים אלייך להתארח? אני אגיד למיכאל שיבוא, כן. אוקיי. טוב, אילה, אנחנו מגיעים לסיום. היה לי תענוג, אני רוצה לקחת את זה עוד איזה שעה, שעתיים, אבל מקסימום תבואי עוד הפעם. משהו שאת רוצה ככה לסיים איתו? כן. אני לא חושבת שצריך להתפטר מהעבודה. אני חושבת שהשוק ממש הולך קצת לקבל זעזוע עוד מעט, אז אני חושבת שאם אתם תשמרו על העבודות שלכם. אני כן התפטרתי כי אני חי את החיים שלי לפי איזשהו עיקרון שראיתי שג'ף בזוס, ג'ף בזוס גם הוא עבד באיזשהו, בוול סטריט, והוא התפטר בשביל להקים את אמזון, כי הוא בעצם רצה לחיות לפי עיקרון של למזער חרטות. הוא אמר, אני בגיל 80, אסתכל אחורה, מה אני הולך לעשות? האם אני אתחרט על זה שהקמתי את אמזון, וניסיתי לעשות משהו בזמן שהאינטרנט פורח, או שלא? שפה. כן. אז זה גם הגישה שלי בחיים, לחשוב בגיל 80 אני התחרט שהתפטרתי מהקורפורייט, ולקחתי 2 לעשות את מה שאני רוצה, ולהתפתח אישית בטירוף, או לא. אז אני חושבת שתחשבו על זה ככה, אבל אל תמהרו להתפטר. כשאני עזבתי את צ'ק פוינט, זה היה שיא הקורונה, ואז שאלתי את עצמי, מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? ואמרתי, כנראה שאני אחזור לתפקיד כזה, או לתפקיד בחברה אחרת, אז אני אהיה בסדר. וזה משהו שמרגיש שנתן לי ממש כוח. ואתה מרגיש שעבד לך? אני גם מצאתי דרך עצמאית אחרי צ'ק פוינט, לקחתי את הלפטופ, טסתי למזרח, הלכתי לנקות הראש, ואז 2 אחר כך הצבתי להיות יועץ במפעל, אז אני חושב שזה משהו שהוא באמת מאוד משמעותי, ולא משנה אם נשארים בתוך קורפורייט או הולכים לדרך עצמאית, אני חושב שהדבר שהוא הולך יותר להיות משמעותי, זה מה המיומנויות שאתה מביא לשולחן בכל מקום, כי אני חושב שהנושא הזה של התפקידים הוא מאוד משתנה. מאוד. הנה, מישהי שלא הייתה בשיווק או go to market, את גם לובשת את הכובע של Head of Growth, וגם של Head of Product, זאת אומרת, לובשת המון כובעים, ואני חושב שהנושא של התפקידים הוא משהו שאנחנו, זה נותן לנו איזה ביטחון כזה, אני איש שיווק, אני איש מוצר, אני מהנדס, אני חושב שאנחנו נצטרך לתת את העולם הולך למקום מאוד ג'נרליסטי, ואנחנו נצטרך לכבוש כמה כובעים, ולתת כמה כובעים ל-AI שאנחנו ננהל אותו, ואני חושב שמה שהכי חשוב זה המיומנויות שלנו, והניסיון שאנחנו צוברים, וגם הקשרים, כמובן. נכון. יצא לי, את הקריירה שלי התחלתי עם זה שעשיתי הרצאות ויוצאים על קריירה. סתם, זה היה כאילו, התחלתי כזה בעולם הלינקדין, ואז, ופשוט כל הזמן אני עזרתי לאנשים, עם הלינקדין שלהם, ואז אתה אומר כזה, אנשים שעושים שינוי בקריירה, ומאוד, אני זוכר שמשהו שלאנשים היה מאוד כואב, זה הנושא הזה של להיות ג'נרליסטי. כאילו, הם רצו, אני מכיר שצריך להיות ספיישליסט. אני למדתי משפטים, צריך להיות עורך דין. למדתי חשבונות, אני צריך להיות רואה חשבון. וזה איך שחינכו אותנו, את יודעת, יש אנשים ששם המשפחה שלהם זה על שם המקצוע, אז זה מאוד, זה תפיסתי, זה משהו שהוא כזה, זה מה שהמשפחה שלי עשתה, זה השם המשפחה שלי. נכון. ופתאום אין תפקידים, אין את הדבר הזה, וזה לא, ואני איש שיווק, אני איש מוצר, אני מהנדס, מי אני, מה אני, ואני חושב שאנחנו, השוק צריך אנשים שהם יותר ג'נרליסטים, כי בסוף החברות הולכות להיות מחברות של 500 לחברות של 50 אנשים, שכל בן אדם לובש כמה כובעים, ואני חושב שזה משהו טוב, זה כבר לפרק אחר, אבל זה משהו שהולך להשפיע ממש. יש לזה שם, אני זוכרת ברמקון, נדמה לי לפני שנה, אז עוז תמיר, אז הוא בעצם עשה הרצאה על זה שפעם באמת היינו
קו אחד, היינו צריכים לקחת נושא אחד ומאוד מאוד להתעמק בו, כן. אבל יש אנשים שהם T-person, שהם גם ג'נרליסטים, אבל גם יש להם נושא שהם יודעים מאוד מאוד טוב. כן. ואני חושבת שלאט לאט זה פשוט מתקצר, ופשוט, סליחה, וכולנו פשוט נהיה יותר ויותר גנרליסטים. מדהים. אז מעניין. אלא אם כן זה איזה ספיישליסט באיזה פיזיקת קוונטים, או משהו שהוא כזה, שחקרת את זה ב-12 שנה האחרונות, אז כן, זה מהפך. זה מהפך משוק שהיה נשלט על ידי ספיישליסט, לאנשים שנשלטים על ידי ג'נרליסט, אבל אני חושב שבילדרים במהותם הם ג'נרליסטים. עם זה אנחנו נסיים. תודה, דקלה, מה זה כיף. אם לא היינו צריכים לסיים פה באולפן, זה היה עוד איזה שעה. היה לי ממש כיף, עבר לי מהר בטירוף, ובטוח שגם המאזינים והמאזינות שלנו למדו המון. אז תודה לך זה, תודה לגץ, מרכז החדשנות של הראל פה על האירוח. נתראה בפרק הבא.